קוראים לי אלון, אחד מבעלי מסעדת סבאלה. מסעדת סבאלה ממוקמת בפארק כפר סבא, בתוך מתחם פסטורלי, סמוך למגרש משחקים. אנחנו מסעדת ביסטרו, שמזמינה אתכם לאכול אוכל ברמה גבוהה, איטלקי, ים תיכוני, דגים, בזמן שאיתכם, ילדיכם יוכלו לשחק במגרש המשחקים הסמוך למסעדה ותוכלו להנעים את זמנכם במוזיקה טובה, אוכל מצוין ובקבוק יין. כל מי שצפה בסרטון יקבל זוג שתייה מתנה בארוחה זו. תודה רבה ותודה.